מה, מה שאני הולך להכין עכשיו זו עוגה שכבר כמעט לא מכינים כמוה. עוגה של פעם קלאסית לגמרי, אני מת עליה, זו עוגת ספוג, שעשויה בעיקר מביצים, סוכר וממש מעט מאוד קמח. אין בה טיפת שומן אחת, היא ספוגית, מגישים אותה, אני אגיש אותה עם קרם מסקרפונה מוקצף, תותים, לא לפני שאני אספיג אותה במעט עיקר תפוזים, וזו עוגה נפלאה. לצורך זה אני מפריד 5 ביצים. את החלבונים אני שם בקערת המיקסר, ואת החלמונים בקערית אחרת. טוב, אז כמו שכבר ניחשת, אני מניחה, אני לא הולכת להכין עוגה, אני משתמשת בעוגה שקניתי בסופר. עוגת שיש, עוגה בחושה כזאת, ואני פשוט אפרוס אותה ואתגן אותה בקצת חמאה. גם אני אגיש אותה עם מסקרפונה וקצת תותים. יפה. ואת החלבונים האלה אני מקציף עם בערך חצי, לא עם בערך, אני מקציף עם חצי כוס סוכר, שאותו אני מוסיף לאט ובהדרגה תוך כדי הקצפה, עד שאני מקבל קצף יציב, אך לא נוקשה מדי. בהתחלה אני מתחיל במהירות נמוכה, ועכשיו במיקסר החזק והנהדר שלי אני מגביר את המהירות. אוקיי, עכשיו בואו תראו למה אני מתכוון שאני אומר קצף יציב, אך לא נוקשה מדי. אבא. לזה, כן. את הקצפת אתה הקצפת כבר עם המסקרפונה? כן, עם המסקרפונה מקציפים את הקצפת. כי אני התחלתי להקציף בלי, השאלה אם להוסיף... תוסיפי את המסקרפונה כן? ותקציפי, כן. אתה מתכוון שאתה מקציף שמנת עם שמנת? זה מה שאתה עושה? בדיוק. הבנתי. עכשיו, למה אני לא רוצה שהקצף יהיה קשה מדי? אחרת, אם אני עושה אותו קשה מדי, הוא לא מתקפל היטב, והוא נשבר, הוא עשוי להישבר בתוך העוגה, הוא צריך להיות קצף יציב, רך ולא שבור. אני לשלי הוספתי אבקת סוכר ותמצית וניל, אתה גם? למה? למסקרפונה וה... אני עוד לא שם בכלל, תמרה, אני עושה עוגה. חשבתי שמה שאתה מקציף שם במרץ זה קצפת מסקרפונה כזאת. לא, הקצפתי חלבונים עם סוכר, ועכשיו אני מוסיף את החלמונים עם עוד חצי כוס סוכר, כפית תמצית וניל, וטיפת תפוז מגורדת גם. אל החלמונים המוקצפים אני מוסיף 3/4 כוס קמח, קמח לבן רגיל, וחצי כפית אבקת אפייה, ומערבב במרץ. שזה באמת לא הרבה קמח, ולכן העוגה יוצאת סופר ספוגית ואוורירית. זה תענוג. כן, זה נראה לי מרקם טוב. עכשיו את הקצף אני מוסיף בשלוש פעמים. שליש, שליש ועוד שליש. אוכי, למה? אחרת זה נשבר. כל הרעיון בקצף הזה זה שהעוגה תהיה כמה שיותר אוורירית. עוד שליש. אתה עושה אותה בתבנית גבוהה, אני מקווה. אני עושה אותה בתבנית קוגלוף כזאת גבוהה, גם שעשויה מסיליקון, אז היא משתחרר אחר כך בקלות מהתבנית.
שמעתי שלקלקת, מה לקלקת? את הקצף ביצים, מה זאת אומרת? זהו, תבנית סיליקון, גבוהה יחסית. צריכה לתוגה גבוהה מאוד. ואני יוצק את זה פנימה. לא עצוף התבנית, כיוון שההוגה הזאת גובהת וגובהת. שאני אתחיל לתגן כבר את ההוגה שלי? כן. לא, חכי, תמרה, חכי שנייה. יש לך את הקצף, אז חכי רגע. זה מה שחשבתי. אוקיי, התבנית מלאה עד שלושת רבעי, והיא תתפח. עד הסוף, אין מה לדאוג, בואו רק ננגב פה. רק דעו לכם שיש פה, התבנית הזאת מאוד רכה. יש פה מין חישוק, שאחר כך אפשר להסיר אותו, שהוא תומך בתבנית, וכשאני ארצה לשחרר את ההוגה, אני משחרר את התבנית, ופשוט קולף את זה מתוך ההוגה. הוא בעצם מייצב את התבנית בזמן האפייה. נכון. אוקיי. ואת זה אני מכניס לתנור שחומם מראש, לחום של 180 מעלות, למשהו כמו חצי שעה, ואני בודק את זה עם קיסם, לראות שהוא אכן יוצא יבש. עכשיו, גם אני הולך להכין בדיוק תמרה את העניין הזה של קרם מסקרפונה ושמנת מוקצפים. השגתי אותך, שלי כבר מוכן. היא ההוגה נאפת, היא עוד מעט תהיה מוכנה גם. אני כבר אתחיל לתגן את ההוגה שלי, לדעתך? את יכולה לתגן את ההוגה שלך. יופי. מה, את מתגנת פרוסות ממנה, אני מניח. נכון, פרסתי אותה גם בחלק הגבוה שלה ולא מהקצה. במחבת שמתי קצת חמאה. המסקרפונה היא גבינה שמנה, היא פשוט שמנת סמיכה וטעימה שאפשר להשתגע כמה זה טעים. כן, לקרוא לזה גבינה זה קצת מוגזם. לקרוא לזה גבינה זה בהחלט מוגזם. אני מוסיף לכאן תמצית וניל ומקציף. גם ממש מעט מאוד סוכר, בערך כף סוכר. חומרי גלם איכותיים, אני מזכיר לכם, לא משנה באיזה חומר גלם מדובר. אני במחבת שלי, שתדע לך, עם החמאה שמתי גם קצת וניל וקצת אבקת סוכר. מה את אומרת? מה שאתה שומע. ככה יוצאת ההוגה כשהיא מוכנה, היא ספוגית לגמרי. תכף אני אראה לכם איך זה נראה בפנים. ואני מזכיר לכם שאין בה טיפה אחת של שומן, שזה נהדר. קודם כל, בשביל היופי אפשר לבזוק בה מעט אבקת סוכר, אם רוצים להגיש אותה. אני מציע לעשות את ההגשה לשולחן בצורה הבאה. זאת אומרת, קחו קערה יפה ותמלאו אותה בקרם שמנת מסקרפונה המוקצף הזה, שיש בו קצת תמצית וניל וממש מעט מעט סוכר. קערה אחרת עם תותים יפים, ותגישו את זה לשולחן ככה. עכשיו, כשאנחנו רוצים לחלק את ההוגה ולהגיש אותה לאורחנו המאושרים, אנחנו פשוט לוקחים צלחת לבנה ויפה, אני רק רוצה שתראו כמה ספוגי, לא סתם קוראים לזה עוגת ספוג, היא ספוגית ואוורירית להפליא. טוב, אבא, אני מוכנה כבר. גם אני מוכן, תמרה. יצא לי מושחת ומוגזם. כמו שאנחנו אוהבים. אתה לא מאמין.